למה את בוכה? גנבו לי את חשבון הפייסבוק ואני לא מצליחה להיכנס אליו. דברי עם נאדר והוא יחזיר לך אותו. נאדר מטפל בפריצות לחשבון פייסבוק ואינסטגרם וכל בעיה אחרת. התקשרו אלינו או כתבו לנו בוואטסאפ למספר 052-789-1011. גם אם עדיין לא פרצו לחשבון שלכם, חשוב שתדעו שכ-78% מחשבונות הפייסבוק והאינסטגרם לא ממוגנים. אתה מוגן? עדיין לא? צור קשר ואנו נעשה מיגון גם לחשבון שלך. התקשר או כתוב לנו בוואטסאפ 052-789-1011.